עכשיו בג'יגאבט פתרון לבעיה של דוברי עברית בלבד, שהם משתמשים במקלדת עברית ומתים לנקד איזו מילה, אבל לא יודעים איך. עכשיו מקלדת לא כמו זאת שאתם שומעים ברקע, אלא מקלדת בטלפון. אז מקלדת מחשב רגילה זה פשוט למדי, לוחצים קפסלוק ואז שיפט ואז אחד המקשים שבשורת המספרים, ומנחשים עד שמקבלים את סימן הניקוד הנכון. באנדרואיד זה עוד יותר פשוט. אפליקציה של מקלדת מנקדת. שלום לאורן שמיאל, מפתח היישומון. שלום, ערב טוב. אפשר להגיד אפילו דוקטור אורן שמיאל, דוקטור למדעי המחשב ומתמטיקה. חוץ מלפתח אפליקציות, זה מה שאתה עושה. אז ראשית לכל, אני באמת חייב להודות, זה לא קורה הרבה, האפליקציה מדהימה, מצוינת. מקלדת נהדרת עם כל הפונקציות האפשריות, חוץ מדבר אחד קטן שאולי תגלה לי אותו, או שאם לא תגלה לפחות תשפר, לא מצאתי אפשרות לנקד גרש אחד, אלא רק גרשיים, בלי אפשרות לעשות למשל רשת ב', אני לא יכול לעשות את הצ'ופצ'יק של הב'. לחיצה ארוכה על גרשיים. תיתן לי אותו? תיתן לך את הגרש. גם אני חיפשתי את זה עכשיו. אוקיי, אז כבר היה שווה לבוא לתוכנית היום, הנה, למדתי את הפטנט. לחיצה ארוכה על הגרשיים, תיתן לנו גרש אחד, זה יפה. אז אני כבר מנסה. אז בואו ספר לנו איך עלה הרעיון לפתח אפליקציה כזאת? הרעיון עלה דרך פייסבוק, יצרה איתי קשר מורה לעברית שמתגוררת בברזיל, ויש לה קבוצה של הרבה מאוד תלמידים שרוצים ללמוד עברית, והדבר שהכי חסר להם בעולם זה יכולת לנקד את ההודעות. כן. הודעות בפייסבוק, בוואטסאפ, ב-SMSים, בכל דבר. והיא שכנעה אותי שיש הרבה מאוד אנשים כאלה בחול, בברזיל ובאינדונזיה אפילו ובמצרים וכל מיני מדינות שלא תאמין, כן. שצריכים את הדבר הזה. ואז פשוט פיתחתי את היכולות האלה של הניקוד, שפשוט מוסיף איזשהו פאנל מעל המקלדת עם כל סימני הניקוד, וכדי לכתוב אות מנוקדת, למשל לכתוב א' ומתחתיה קמץ, אז אתה מקליט את האות א' ואחר כך מקליט קמץ. זה יפה שהדרישה לא הגיעה בכלל מהארץ, זה מה שיפה, זה בא מחול, לא מהארץ, זה מאוד מעניין. נכון, זה בא מחול. גם בארץ משתמשים בזה הרבה משוררים שיוצרים איתי קשר, עורכי לשון, וגם הורים לילדים בכיתות א' עד ג', ככה שרוצים לכתוב לילדים שלהם הודעות מנוקדות, גם כן משתמשים בזה. זה בתנאי שבאמת יודעים איך לנקד, ולא נגיד לשים קמץ במקום פתח, או ההפך. וזאת שאלת $1,000,000 שלי. יש מצב שהמקלדת תדע לנקד לי לבד? איך ידעת את השאלה הראשונה ששאלתי את אורן כששוחחנו בטלפון אתמול? זאת שאלה מצוינת. יש מצב כזה, יש מצב לעשות עוד הרבה דברים, כמו למשל לתקן שגיאות כתיב בעברית ולהציע מילים חלופיות, למשל במקום, אם מישהו רושם סימולציה, אפשר להציע לו את המילה הדמיה יפה. ודברים כאלה. הבעיה הכי גדולה בסיפור הזה זה שקהל היעד של משתמשי מקלדת בעברית הוא לא גדול יחסית לקהלים אחרים בעולם. כמה משוררים יש כבר בעברית בעולם, כן. ואז העניין הזה הוא לא רווחי, עשיתי אותו די בהתנדבות, וצריך איזשהו מישהו שישקיע בזה. לא נאמר שאפילו עשית את זה בחינם, לא רק בהתנדבות. כן, המקלדת היא בחינם, יש פרסומות בהגדרות של המקלדת, שלא מופיעות בזמן הכתיבה עצמה, אבל זה בכל מקרה סכומים מאוד מינוריים של רווחים, כי כמו שאמרתי זה אלפי משתמשים ולא... לא מיליונים. כן, זה לא יכול להגיע למיליונים. עכשיו אני חייב לציין שחוץ מניקוד, שזה הדבר הבסיסי המיוחד במקלדת הזאת, יש עוד המון דברים אחרים, המון פיצ'רים, המון תכונות אחרות שלא תמיד רואים במקלדות, כמו למשל אמוטיקונים רגשונים, מדבקות, אפשרות לחפש תמונות ולהצמיד אותן לטקסט, תמונות באינטרנט, חיפוש ביוטיוב, תרגום, מפות, חיפוש קולי, כל הדברים האלה מופיעים במקלדת עצמה, והשכלת באמת מאוד יפה להכניס, לדחוף את הכל בלי שזה יראה עמוס מדי. זה חשוב. תראה, אם כבר אמרתי שילדים בכיתות א' עד ג' משתמשים במקלדת, אז יש להם גם כל מיני אימוג'יז כאלה, באמת אפשר לחפש תמונות בגוגל הישר מתוך המקלדת בלי לצאת ממנה,
ולשתף אותם ישירות בצ'אט. זאת אומרת, לחפש איזושהי תמונה של כלב חמוד, ומיד לשלוח את זה בוואטסאפ. המקלדת גם מציעה אימוג'יז בהתאם לנושא הכתיבה. זה באמת מאוד הפתיע, כי כתבתי היום למישהו משהו, פתאום ראיתי את האימוג'י של המילה שכתבתי, בלי שחיפשתי אותה אפילו. כן, אם אתה כותב את המילה יום הולדת, אז אתה מקבל בלונים ועוגות וכל מיני ברכות יום הולדת, ואתה יכול לשתף את זה מיד, ואפילו להוסיף על זה את הטקסט משלך. מקלדת מנקדת, הקישור להורדה של המקלדת, בשלב הזה אני מבין רק לאנדרואיד, כי אייפון לא מי יודע מה, משתגעים על זה. לא. שוב, זה עניין של עלויות פיתוח. ברגע שיהיה איזשהו משקיע, אז הוא יכול ליצור איתי קשר בפייסבוק, אורן שמיאל, ואפשר לקדם. ואולי יהיה לנו גם גרסה לאייפון. בדיוק. הלוואי שמהתוכנית הזאת בכל זאת יצא משהו טוב נוסף. תודה רבה לך, אורן שמיאל. תודה רבה. להתראות, ערב טוב. ועכשיו, אל אסף מרגלית. שלום לך, אסף.